מעיין דודוביץ', צהריים טובים. צהריים טובים. מה העניינים? בסדר גמור. בואי תספרי לי קצת מה את הולכת בדיוק לעשות באולימפיאדה, איך את מתכוננת לזה. אוקיי, באולימפיאדה הולכת בעצם להתחרות על דגם חדש, זה בעצם האולימפיאדה הראשונה של הדגם הזה. הדגם שהחליף את המיסטרל, שהיה למיסטרל הרבה הצלחות, שגל פרידמן עשה שתי מדליות אולימפיות בדגם. בעצם אני אלופת ישראל כבר מי שהתחיל הדגם, 3 שנים ברציפות, על ה-RSX. בשנה הראשונה סיימתי מקום 6 באליפות אירופה לבוגרים, שזה בעצם גם הייתה השנה הראשונה שלי בבוגרים, וגם השנה הראשונה של הדגם, שהתחלתי את הקמפיין הזה ברגל ימין. וכבר באותה שנה הייתי בנוער וסיימתי מקום 2 באליפות עולם לנוער. הצלחתי לעשות את הקריטריון ברגע האחרון בתחרות, בעצם קריטריון האחרונה שהייתה בפלמה, שזה בעצם תחרות סוג של סבר אירופאי כזה בגלישה, שהקריטריון היה לסיים בעשירייה וסיימתי 9, אז די גירדתי את הקריטריון. אני יחסית צעירה, נראה לי אני הגולשת בין אם לא הכי צעירה, אז בין הצעירות שיהיו בציר. מתאמנים כושר, הרבה כושר, מנסים שבארץ להירגע ולעשות דברים שאוהבים. אני אוהבת התחביבים שלי בעצם זה גם בים, אני אוהבת לגלוש קיץ, לגלוש גלים, לא היה כל כך גלים, אבל גלשתי קצת קיץ, ומנסים לנוח כמה שיותר ולהירגע. שם אני לא יודעת מה הולכת לעשות כדי להירגע, אבל פה אני, איך שבאתי שבוע שעבר, רק חזרנו מסין ממחנה אימונים, ישר ביום שבת כבר התאמנתי ופשוט יוצאים לים, וזה פשוט מרגיע להיות לבד, זה מרגיע אותי. ציפיות שלי בעצם לסיים בעשירייה הראשונה, בעצם שזה גמר, ייכנס לשיוט מדליות, ומקווה שאני אעשה את זה. הייתי שם כבר 4 פעמים, הייתי שם, ומקום, התנאים שם זה רוחות מאוד חלשות, שזה דבר, לי אישית זה טוב, אז אני מעדיפה את זה, אבל זה תנאים שצריך מאוד כושר, להיות בכושר ממש טוב ולא קל, פיזית. ואני מקווה שנצליח שם, כמו שמקווים ורוצים שנצליח. טוב, מה שנשאר לנו זה בעצם רק להחזיק אצבעות, ושתצליחי המון המון. תודה רבה.